החינוך החליט שהנושא השנתי הוא האחר הוא אני. המורה אמרה שצריך לראות את האחרים מסביבנו. לא מבינה מה היא רוצה ממני, אני כבר רואה אותם. את בטוחה שאת רואה אותם? בוודאי שאני רואה אותם. אני כל היום בתנועה, נפגשת עם כולם, נמצאת שם עד שסוגרים את המקום בשעות מאוחרות. זו התרומה הגדולה שלי לקהילה. האחר לא רק בתנועה, זה בכל מקום. אליהם את מתייחסת? ברור, המנקה של אמא שלי היא עובדת זרה, ואני מאוד אוהבת אותה. אני גם תמיד נותנת עוד שקל בקופות צדקה. זה לא מספיק? לדעתי זה לא מספיק. גם את יכולה להיות האחר. את לא יכולה למצוא שום דבר שאת שונה בו מכל החברים שלך? לא, אני לא שונה. אני והחברות שלי באותו מצב. מבחינתי, הלוואי והמערכת הייתה בנויה אחרת. כל אחד היה יכול לעשות מה שהוא באמת אוהב, והעשייה הייתה התמורה שלו. ככה לא יהיה מחסור, לא יהיו עניים, וכל אדם יהיה ייחודי בזכות עצמו. זאת בעיניי המשמעות של האחר הוא אני.